שלום, אני חיליק מגנוס, והעיסוק שלי למצוא אנשים, לעזור לאנשים במצוקה כשהם בשטח, בטיולים, ברחבי תבל. אנחנו היום מספקים מכשיר שהוא פנטסטי. זה את המכשיר קשר, לווייני, אבל זה מכשיר קשר שנותן לי איכון, הוא ישיר סימן בדיוק על מפה מדויקת איפה אני נמצא. נותן לי אפשרות להזעיק עזרה במקרה חירום. אנחנו מזיקים מרכז בארץ של מגנוס איתור וחילון, שלשם מגיעות ההודעות, ואנחנו נותנים את השירות, את הטיפול באירוע. אני יכול להכניס הודעות מובנות כמו שלום אמא, הכל בסדר, אני מאחר ביום, אני מגיע מחר. אני בתקשורת אס-אמסים מכל נקודה על פני כדור הארץ. ישנה אפליקציה בטלפון החכם, אני כותב הודעה כמו שאני כותב לך אס-אמס, נותן לחיצה, והמכשיר משדר את זה על הרשת הלוויינית לטלפון כשאליו שלחתי את ההודעה. והיתרון שהוא מופעל בשתי בטריות אצבע, אורך החיים שלהם 3.5 שבועות. כשאתה הולך לטרק, אתה מתעכב יומיים בגלל תנאי מזג האוויר, ביומיים האלה אף אחד לא ייכנס לחרדה, ואף אחד לא ייכנס לפעילות מיותרת. אתה פשוט תודיע. יש למטייל תחושת ביטחון מלאה, לאן שהוא הולך, יש לו תקשורת.